מאוד לפגוש אתכם, מקוראים איציק. אני ביסודות שלי איש הייטק, הרבה שנים עבדתי בהייטק, עשיתי כמעט את כל התפקידים, התחלתי כמנהל פיתוח, עברתי לנהל חברות, הקמתי חברות, ובעצם הייתי באמת, עסקתי בהכל. לפני כשש שנים התחלתי לעבור לאימון, מנטורינג, ואני עושה את זה בכל מיני תחומים. ומה שקרה, באמת אריק פנה אליי, הציע לי את טאב, וראיתי זה בדיוק מתאים לחזון שלי. כשהחזון שלי באמת זה לקחת את הידע שלי, את הניסיון שלי, ולהעביר את זה לחבר'ה הצעירים, לעבוד איתם ולעזור להם להתקדם, לקצר דרכים, לעשות פחות טעויות ולרוץ קדימה. וטאב נראית לי מסגרת ממש אידיאלית לעניין הזה, ואני מאוד מרוצה שאני חבר בטאב. הנושא שאני אמור לדבר עליו זה כבוד, רספקט. ובעצם ניסיתי לבדוק מה זה, מה זה כבוד, איך מגדירים כבוד. אז כבוד בדרך כלל מתחיל בהרגשה חיובית, להיות חיוביים, לדבר בצורה חיובית, להסתכל על הדברים בצורה חיובית, וגם אם הדברים לא חיוביים, אפשר להציג אותם בצורה חיובית יותר. תחושה של התפעלות, של ערך, לא משנה של מי, חיובית, עוזרת לתת את הכבוד. לכבד את האחר, לדאוג לו, ולהראות שאתה באמת מעוניין להבין אותו, להכיר אותו, ולעזור לו במה שאפשר. עוד דבר זה נושא של התנהגות בנימוס. אנחנו יודעים שכדי להתנהג בנימוס, לוחצים ידיים, מסתכלים בעיניים, מדברים יפה, אומרים מילות יפות, סליחה, בבקשה וכולי. והאמת שזה מה שקורה בדרך כלל במפגשים שלנו. דוגמה נורא פשוטה שהייתה לנו באחד המפגשים של הבורד. אחת החברות הציגה פרזנטציה שהיא הולכת להציג לפני קבוצה של משקיעים. והאמת היא שהפרזנטציה לא הייתה מסודרת ולא הייתה מספיק טובה. אז אפשר היה לתקוף אותה ואפשר היה להגיד שהיא לא טובה ולהראות למה היא לא טובה ואיפה היא לא טובה. אבל בעצם מה שבחרנו או מה שהבורד בחר, זה קודם כל להסתכל על הדברים החיוביים, להגיד מה טוב, ואחר כך איפה אפשר לשפר, מה אפשר לשפר, וככה היא גם קיבלה את זה בצורה חיובית, גם לקחה את זה איתה ותקנה את כל הדברים, והרגישה הרבה יותר בטוחה ויותר טובה. וזה מה שאני חושב שצריך בכל המפגשים לעשות, זה רק עוזר ונותן לכל האנשים את ההרגשה הטובה, את הכבוד לרוץ קדימה, ולהצליח. תודה רבה.